מה הילד עושה? אני יודעת. הוא מחייך. הוא צועק. הוא צועק. תראה איך אתה צועק. ככה אתה צועק. הראית ליובל איך אתה כואב? תראה לה איך אתה כואב. ככה אתה כואב? ככה אתה מחייך. נו, איך אתה כואב? תראה לנו איך אתה כואב. תעשה כמו שצריך. תעשה איך אתה בוחר. את כל הספר. מההתחלה. יובלי, תראי איך שער עושה. שער לא. לפעמים, אני צוחק. לפעמים אני צוחק? לפעמים אני בוכה? אני בוכה? איך בוכים? תראו לי את זה את יודעת מצוין. לפעמים אני כואב. לפעמים אני עצוב. אבל רוב הזמן אני שמח. איזה יופי. נגמר. הם פתחו ספרייה בכלל. כן, גם אצלנו. זה בכל הגנים. זה בשביל לשאול אם זה מהגן.